טוב. אנחנו רואים בפרשיות האלו דבר מאוד מעניין, דבר שיש לו השלכות ודברים עד סוף כל הדורות, עד כדי כך רבותינו אומרים. אבל נשאל קודם כל שאלה שלמדנו אתמול, וזה קשור גם לפרשת השבוע. יהודה, הרי שבט יהודה זכה למה? למלכות, נכון? מאיפה יצא המשיח בן דוד? מיהודה. למה דווקא הוא זכה למלכות? למה דווקא יהודה? הרי אם אנחנו נסתכל ואנחנו נתבונן בפרשיות, ואנחנו נבין שאם זה בגלל, שאנחנו רוצים להעמיד שזה בגלל מכירת יוסף, שיהודה זכה למלכות בגלל שתכף נסביר, מי שהציל את יוסף, והתורה מעידה עליו שהוא הציל את יוסף, זה היה ראובן. כמו שכתוב בתורה, וישמע ראובן ויצילהו מידם. פירוש אחד, שהוא חטף אותו מידם, זה פירוש אחד. פירוש שני, שהתורה מעידה עליו שראובן מתכוון להוציא את יוסף מן הבור ולהביא אותו, להשיבו אל אביו. אם כן, למה לא זכה ראובן למלכות? לא משנה, אבל הכוונה שלו, התורה מעידה עליו. מה ראובן הציע? להשליך אותו לבור. מה יהודה הציע? מה בצע נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? בואו ונמכרנו לישמעאלים. אם כן, אז יוצא שמי התכוון באמת להציל אותו? ראובן. אז השאלה נשאלת, למה יהודה זכה למלכות ולא ראובן? אם ראובן רצה להציל אותו והתורה מעידה עליו, להשיבו אל אבי, ולא סתם להשיבו, להחזיר אותו ולהביא אותו ולמסור נפש, להיכנס לתוך הבור, והבור עמוק, הבור ריק, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו, למסור נפש עליו, להיכנס עמוק עמוק בפנים ולהוציא אותו. למה? התורה מעידה להשיבו אל אבי. אם כן, המלכות צריכה לצאת ממי? מראובן. אז למה המלכות מגיעה ליהודה? מלכות בדוד, משיח בן דוד, שלמה המלך, דוד המלך, זה מגיע הכל מיהודה. זה צריך לכאורה להגיע מראובן, כי ראובן רצה להציל אותו. והתורה מעידה עליו שהוא לא רק רצה להציל אותו, מעשה ההצלה נקרא על ראובן. במכירה, תדעו לכם, יש הרבה השלכות עד סוף כל הדורות כמו שהקדמנו. אבל מעשה ההצלה שראובן רצה להציל אותו, זה כמו שהוא הציל אותו. לדוגמה, אדם רצה לעשות מצווה. הוא לא יכל לעשות מצווה. לא הצליח, אבל הוא התכוון לעשות מצווה. לדוגמה, דוגמה פשוטה. הוא ראה ילד עובר כביש או אדם מבוגר עובר כביש, בא לעבור להעביר אותו את הכביש. איך שהוא בא, בא מישהו לקח אותו. נחשב לך מצווה? כן. אדם שחשב לעשות מצווה ולא עשאה, מעיד עליו הכתוב, כאילו עשאה. אז זאת אומרת, פה אנחנו לא צריכים הוכחה, כי התורה מוכיחה. וישמע ראובן, אז תגיד לנו התורה, וישמע ראובן, וכמעט ויצילהו מידם. אז למה התורה אומרת, וישמע ראובן ויצילהו מידם? משמע, שיציל אותו. הוא באמת הציל אותו. מעשה ההצלה נקרא על ראובן, חד משמעי. איך הוא הציל אותו? אתם יודעים איך הוא הציל אותו? אם אתה אומר להשליך אותו לבור, אתה יודע שיש סכנה ואפשרות גבוהה מאוד שהוא לא יחיה. לראובן זה לא אכפת אם הוא ימות או יחיה. אני רוצה להשיב אותו. חי, מצוין. מת, אני משיב אותו, זה לא אכפת לי. אם יש לו זכויות, אני מציל אותו. הוא לא ייפגע מהנחשים העקרבים. למה? כי ראובן עשה פה שני דברים. דבר אחד, תראו זה מחשבה. דבר אחד, תראו זה השלכה. אם בעצם החלומות של יוסף אמיתיים, אני צריך להציל אותו בכל מקרה. ואם החלום לא אמיתי, אני צריך להחזיק לו טובה. למה? כי בכל זאת הוא החשיב אותי בין האחים. ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. להחזיר אותו, להשיב אותו, אני משיב אותו. ראובן אמר, תשמעו מה אומר ראובן, איזה חשבון היה לראובן. עדיף להשיב אותו אפילו מת, מאשר שהוא ירד למצרים. ככה בוטנו אומרים. וישמע ראובן, מה אתם רוצים לעשות? וישמע ראובן, ויצילהו מידם. עדיף להחזיר אותו מת אפילו,
אפילו אם הוא ימות, להשיב אותו מאשר לשלוח אותו למצרים. כי אם יוסף מגיע למצרים, אתה הורג את הרוחניות שבו. זה חג חנוכה. הם רצו להרוג את, את הרוחניות של עם ישראל. החג הזה, חג חנוכה, הרי מה כל המשמעות, מה כל המהות של החג הזה? זה הרוחני. זה יש לנו בעצם שני חגים. חג אחד זה חג מדרבנן, דברי קבלה, זה חג הפורים. הם רצו להשמיד, להרוג ולאבד את כל עם ישראל, זה לא פשוט. את כולם, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. לא ביומיים, ביום אחד, הוא לא הסתפק ביומיים אותו רשע. אז בגלל שהגזרה הייתה על הגוף בפועל, במציאות, באים חכמים ואומרים, תעשה סעודה. לגוף, הגוף ניצל, תעשה סעודה. אבל בחנוכה זה לא היה כך. בחנוכה, כל מה שהיה, המהות של החג הזה, זה רוחני. נר זה רוחני. נר זה לא גשמי, נר זה רוחני. כל נר השם, נשמת אדם. זאת אומרת, אתה רואה שה... לא, לא, תודה, באתי, שתיתי בבית. תודה. נר השם נשמת אדם. זאת אומרת, הנר הוא דולג, זה כמו נשמה. שמים נר נשמה, נר בבית הכנסת. מדליקים נר לעילו נשמת. זה רוחני יותר. מה אדם עושה? זה רוחני. זה לא כמו שאדם מביא קורסון למישהו, תאכל תברך מזונות. אדם שמדליק נר לעילו נשמה, או שמביא נר לבית הכנסת, או אורות לבית הכנסת, זה רוחני, זה לא גשמי. המהות של חג חנוכה, הם רצו לאבד את הרוחני של עם ישראל. אם זה בעצם את השבת, בגלל זה אנחנו צריכים לדעת, הנרות שבת וכל זה, הם לא יכלו לסבול את זה, היוונים. דבר שני, הם רצו לאבד את החודש, הם רצו לאבד ברית מילה. זה דברים מהותיים רוחניים שבעם ישראל. ראובן, הוא חשב על הרוחני. עדיף להשיבו אל אביו, אפילו מת מאשר חי, מאשר שהוא יגיע למצרים ויסתכן ברוחניות שלו. אז איזה הצלה ראובן חשב להציל אותו? רוחני. גם גשמי. אם הוא חי, אם הוא בעל דרגה גבוהה ויש לו זכויות, הוא ינצל. אבל להשיב אותו? לא אכפת לי איך להשיב אותו, אני משיב אותו. אם יש לו זכויות, זה חי. אם אין לו זכויות, אם הוא נפל בבור, אפילו מת, הוא רצה להשיב אותו ראובן. וזה מעשה הצלה נקרא על שמו. למה? בגלל שראובן חשב על הרוחניות של יוסף. אם אתה מביא אותו למצרים, מי אמר שהוא יהיה חי? מי אמר שהוא יהיה חי? ולכן מעשה ההצלה נקרא על שמו, אבל לא מעשה המלכות. המלכות מגיע לשבט יהודה. למה מגיע לשבט יהודה המלכות? בואו תשמעו מה עשה יהודה. מה זה מלכות? אתם יודעים מה זה מלך? תן לי במילה אחת מלך, מה צריך להיות בו? שליטה. מה עוד? מילה אחת. מלך חייב שיהיה בו את הדבר הזה. סמכותי. מה עוד? יפה, מה עוד? דבר אחד שאנחנו רואים ביהודה לאורך כל הדרך. אחריות, יפה מאוד. אתם יודעים, מלך, לא רק מלך, כל אדם צריך שיהיה בו אחריות. אדם שיש בו ולוקח אחריות על מה שהוא עושה, תדע שהוא משבט יהודה. ותראו לאורך כל הדרך. יהודה, תראה מה זה, איזה אחריות הוא לוקח. אתם חושבים שהוא אמר בפשטות, מה בצע נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? מה הפשט? אמר להם, יהודה הסכים להרוג אותו או לא הסכים להרוג אותו? הוא הסכים להרוג אותו, תדעו, לא אכפת לו. זאת אומרת, הכל בשורש ברוחני, ואנחנו אתמול בשיעור הסברנו למה, מה היה העניין הזה. אבל תדעו, יהודה שהציע למכור אותו, זה לא אכפת לו, הסכים האחים שהוא חייב, יש לו דין רודף, הוא חייב הריגה. ואתם צריכים להבין פה עוד נקודה מאוד חשובה. נראה לנו שאם המעשה של המכירה לא היה אמת, הקדוש ברוך הוא, השכינה הייתה מסכימה איתם? ודאי שלא. ודאי שלא. יש פה דברים אחרים לגמרי שאנחנו לא מבינים שהשבטים דאגו לנו. בגלל זה הם מכרו אותו. אתם חושבים שהשכינה הקדושה הייתה מצטרפת למעשה של החרם, אם זה לא היה אמת? אין כזה דבר. והוכחה לכך, יהושע בן נון. אחרי שהוא החליף מלחמת המלכים, 31 למד א' מלכים, נכנסו וכבשו את הארץ. והיה תמעל ביריחו, כולכם יודעים עם אחן מה שקרה שם. ואחן לא הודה בהתחלה, רק לאחר מכן. אבל לפני שהוא הודה, פנה יהושע בן נון לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תגיד לי מי מעל. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא?
וכי דלתור אני? וכי מדבר לשון הרע אני? תפיל גורל, אני לא יכול, אסור לי להגיד לך מה, אני אעבור לתורה הקדושה? תפיל גורל, ואז תדע מי זה. על מי זה יצא? על אחן. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא יצטרף, השכינה הקדושה לא תצטרך לדבר של איסור. זאת אומרת, המחירה לא הייתה באיסור, שתדעו. תגיד לי על 10 הרוגי מלכות, מי אמר שזה קשור לזה? הזוהר הקדוש חלק ד' עמוד כובר, האלקוט ראובני, האלקוט מהמנועז, ועוד, אתה יודע מה אומרים? שזה לא קשור למחירה בכלל. כי במחירה הם לא עשו איסור. ויותר מכך, שהם עמדו מול יוסף, אנחנו נקרא לא שבת הזאת, שבת הבאה, ויגש אליו יהודה. אתם יודעים שגם בסוף הפרשה, הם עמדו, וזו פרשה אחת שלמה, הם עשו חשבון של 22 שנה. למה אלוקים עושה להם כזה דבר? הם היו מחוברים בצורה שאנחנו לא יכולים לתאר, זה גדולי הנביאים שהיו בכל הדורות. כל דבר ודבר הם חשבו למה. אם הקדוש ברוך הוא עשה, זה צריך להגיע לנו. למה? מה קורה פה? זה לא סתם שהם פחדו והם רעדו. זה לא סתם שיוסף מגלה להם על המחירת יוסף, הם נבהלו. מי מגלה? השכינה הקדושה לא תגלה. אז זאת אומרת, זה אחד מאיתנו, מה קורה פה? הם רעדו, הם פחדו. למה? כי אין מציאות שמישהו יגלה את זה. ושהם באים והם מבינים שיש להם פה איזה משהו שהוא לא הולך על פי מה שצריך להיות, זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת למה האלוקים עושה לנו את זה, שואלים השבטים הקדושים. למה הוא עושה? הוא עושה את זה, כי הם מחוברים, הם יודעים בדיוק, אבל למה? כתוב ברבותינו, הם העבירו 22 שנה בראש. אתם יודעים מה זה? מישהו זוכר מה עשה אתמול בסעודה שלישית? אני לא זוכר מה אכלתי אתמול, אפילו סעודת שבת בקושי, אני זוכר. אם אני אתאמץ, אולי אני אזכור. אבל לא זוכר. מישהו זוכר מה הוא דיבר אתמול בסעודה? לא זוכרים, הזמן עובר ועובר במהירות. אנחנו כל כך עסוקים. הם העבירו 22, אתה יודע מה זה? יותר מ-20 שנה בראש להעביר באותו רגע? אתה יודע לאיזה מסקנה הם הגיעו? אבל מה איזה מסקנה הגיעו? שאין להם חטא. אין להם חטא. זה לא מאלוקים. מלך מצרים מעליל עליהם סתם. אם מאלוקים אנחנו מקבלים, אבל אין לנו חטא אחד, זה לא יכול להיות, זה לא דרך התורה. אין דין בלא דין. אתם מבינים מה שקורה? אין דבר שאדם קורא לו משהו סתם. אין כזה דבר. אבל הם לא הבינו, הם גם ידעו, שמלך מצרים מעליל עליהם עלילות. וזה לא דרך השם שיעלילו עליהם עלילות, כי הם נקיים 22 שנה. אין להם חטא אחד, 22 שנה וארבעה חודשים, כלום, כלום. ואם הוא, למה, אם אין חטא, רק מה היה להם ספק? לא על המחירה, המחירה לא הייתה ספק, כי השכינה הסכימה איתם. על מה היה להם ספק? מה אמרת? בהתחננו אלינו. שהוא היה בבור, צעק להם יוסף, אני אח שלכם, אנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב, מה הוא רחום, מה הוא חנון, גם אתם צריכים להיות חנון, אני לא הייתי מרחם עליכם. הם התרחקו, לא יכלו לשמוע אותו. בהתחננו אלינו, זה הספק שעליהם. לא על המחירה, עצם המחירה. עצם המחירה לא היה חטא. וזה לא שיעור לעכשיו, זה שיעור בשביל להבין אותו, זה בקצרה שעה, אין את הזמן. אבל צריך להבין שעצם המחירה לא היה חטא. אז למה יהודה זכה למלכות? אתם יודעים למה יהודה זכה למלכות? כי הוא לקח אחריות. מה בצע נהרוג את אחינו? אני מסכים להרוג אותו, אומר יהודה. אני איתכם ב-100%. הוא חייב מיטה, דין רודף יש לו. אבל אי אפשר להרוג אותו. למה אי אפשר להרוג אותו? וכיסינו את דמו. אתם רוצים להרוג אותו? אין בעיה. יהודה אומר, אני ארוג אותו, אין בעיה. אבל אני אגיד שאני הרגתי אותו. אתם מבינים מה אומר יהודה? הרגנו אותו, ללכת עד הסוף. לא לחסות את הדם, לחסות את הדין. וכיסינו את דמו, אתה לוקח אחריות, תיקח על מה שעשית עד הסוף. אתם מבינים מה זה שבט יהודה? אתם מבינים מה זה יהודה? יהודה לוקח אחריות. זה שבט של מלכות. הוא עושה משהו, גם אם לא עשה טוב, הוא אומר, זה אני ואני לוקח אחריות. זה לאורך כל הדרך, אנחנו תכף נראה. ויהודה אומר להם, אתם רוצים להרוג אותו? אני מסכים. אבל, וכיסינו את דמו, רבותינו אומרים, הוא חטף אותו משמעון ולוי. אתם יודעים למה ירד יהודה?
בין הפרשה של המכירה לבין הפרשה שיוסף מגיע למצרים, יש לנו פרשה של מה? וירד יהודה. למה? מה הקשר? למה דווקא יהודה? למה לא ראובן? למה לא שמעון ולוי שחטפו אותו, שזרקו אותו לבור? הנה ברא לחלומות הזה. למה דווקא יהודה? אתם מבינים את השאלה? ראובן, הוא לקח אחריות, אבל אז תגיד שלא, למה הוא צריך לרדת? אבל ראובן רצה להשיב אותו. לא ירד ראובן, לא שמעון ולוי. יהודה, למה יהודה? בואו תשמעו מה אומרים רבותינו. למה יהודה? יש פה נקודה מאוד חשובה. אני אומר בקצרה, כי זה הרבה יש מה לדבר על זה. אבל למה יהודה יורד? אתם יודעים למה יורד? רבותינו אומרים בגלל דבר אחד. שבט המלוכה, האחריות, זה יהודה. אבל זה שהוא ירד, למה הוא יורד? כי באותו רגע שהוא לקח אותו, יהודה חטף אותו מאחיו, ואמר להם בתקיפות, זה לא משתמע לשתי פנים. אוי ואבוי מי שיגע בו, מי שיהרוג אותו. אם וכיסינו את דמו, אוי ואבוי. אומרים רבותינו, אם היה אומר באותו רגע, באותו תקיפות, באותו תוקף, באותו חוזק, להשיבו אל אביו, אם היו משיבים אותו. התורה לא מספרת מה היה שם בדיוק, היא מספרת, אבל רבותינו באים ואומרים, התורה לא מעריכה. היא אומרת בדיוק, אבל היא לא מעריכה בדברים. באים רבותינו ומסבירים מה כתוב בתורה. יהודה לקח, היה מלחמה ביניהם. מבצע נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, אין כזה דבר לעולם. אם הורגים אותו, אומרים שהרגנו אותו. לא הורגים אותו, לא מכסים את דמו. לא הורגים אותו, מכסים את דמו. אם רוצים להרוג, שופכים דם, צריך להגיד ששפכו דם. אם לא, אז לא עושים את זה. בגלל זה ירד יהודה, אם באותו תוקף הוא אומר להשיבו אל אביו, היו משיבים אותו אל אביו. אבל תראה מה זה האחריות של יהודה. הנה, אתה רואה, יהודה, תראה איזה אחריות. זה שבט של אחריות, בגלל זה שבט של מלך המשיח, זה שבט של אחריות. שבט יהודה זה שבט של מילה אחת, אחריות. וכן אנחנו רואים בפרשה הזאת, יהודה אומר משפט ליעקב, לקראת סוף הפרשה. אנוכי ערבנו, נערבות אני לוקח עליו, מידי תבקשנו. אבא, אני מבטיח לך שהוא לוקח את בנימין, ואביא אותי אליך, ויצקתיו לפניך, ואם לא, וחטאתי לפניך כל הימים. הוא לוקח את העולם הבא שלו באחריות. איזה אחריות זאת? אתם חושבים שאם ראובן היה אומר את זה, הוא לא היה נותן לו את בנימין? אם שמעון היה, כל אחד מהשבטים שהיה אומר, אנוכי ערבנו מידי, ואם לא, וחטאתי לפניך כל הימים, לכל אחד הוא היה נותן. כי ראובן אמר שאת שני בניו ימיד, וכי אומר יעקב, הם בניך ולא בניי, הסבא אוהב את הנכדים שלו לא פחות מהילדים שלו. לא פחות. הוא מרגיש שזה ממש חלק ממנו. ולכן יהודה לקח ערבות, לקח אחריות. ומה זה אחריות? יש שולחן ערוך על זה. אתם יודעים מה זה אחריות לקח יהודה? לא מבינים את האחריות. וכן מצאנו אותו דבר, אחריות, איפה נחזור לזה, אבל תראו איזה אחריות של יהודה. יהודה גדול הדור. באים אומרים ליהודה, מה שקרה, תמר מעוברת, והיא כשלוש חודשים, ויוגד ליהודה לאמור, הנה זנתה כתמר כלתך, וגם הנה הרה לזנונים. משפט, גדול הדור, תראו היה גדול הדור. ויומר יהודה, הייתה חייבת שריפה? לא. היא עצמה לא בת כהן, היא שורש של שם, אבל לא תהיה חייבת שריפה. קיבלנו תורה עדיין? לא קיבלנו תורה. הוא דן אותה במיטה חמורה. בת שלה. איך? בת שלה. הדין שלה? איך? יכלו להרוג אותה בסקילה, יכלו להרוג אותה במשהו אחר, לא בשריפה, רבותינו אומרים. לא קיבלנו תורה עדיין. קיבלנו עדיין תורה? היו מחויבים? לא. זה לא היה איסור גם. אבל הוא לא ידע שזה ממנו. אבל תראה איזה אחריות. והיא הקים שלוש חודשים, והיו גד ליהודה לאמור, הנה זנתה תמר כלתך, וגם הנה הרה לזנונים, ויומר יהודה, תראה פסק דין של גדול דור, מי מוציא לצרפה? גדול דור. ויומר יהודה, פסק, הוציאו אבא תשרף. היא מוצאת, והיא שלחה לו. הגמרא דורשת, אם יודע, יודע. אם לא יודע,
היא מוצאת לשריפה. ופה הגמרא נונחת עמוד ב', לפני תנורו של הכנעי בבא במציאה, מוטב לו לאדם, שמה? שישליך את עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. אבל ריבונו של עולם, אתה יודע במה היא מעוברת? דוד המלך נמצא לה בבטן, נביאים, מלכים נמצאים לה. היא יודעת ששורש המלכות יוצא ממנה, היא יודעת. שורש המלכות יוצא ממנה. היא יודעת שדוד המלך, שבט יהודה, ממנה ממשיך. והיא לא מגלה. הנה תאומים בבטנה. שניהם צדיקים. מלכים ונביאים ממנה יצאו. ממנה יוצאים מלכים ונביאים. שורש בדוד, יסוד בדוד, משיח בדוד, הכל ממנה. יהודה מגלה את זה, אומר רבי יעקב קולי, אמר יהודה, צדקה ממני. לא היה לו קל להגיד את זה. אמר, עדיף להתבייש בעולם הזה, ולא מול אבותיי בעולם הבא. מה יהיה עם זה? חילול השם, גדול הדור, יהודה הוא גדול הדור. איזה חילול השם, מה יגידו? אנשים ידברו, הם מבינים שהיה הכל משמיים, הלך, שהקדוש ברוך הוא שלח בכוונה שמשיח בן דוד יצא בכיוון הזה? לא. אין פה איסור, בכלל לא. מי שמתבונן ברבותינו, בכלל אין פה איסור. לא היה פה שום איסור. כך היו אבל תבינו, לא היה פה איסור, היה פה מצווה אפילו. אנשים צריך להתבונן במה? מה היה איסור? פעם, איך היו מתחתנים פעם? אתם חושבים שהיו עושים חיפה וקידושין? לא, לפני מתן תורה לא היה חופה וקידושין. כדת משה, כשאתה בא להתחתן, איך אתה רוצה להתחתן? כדת משה וישראל. מי היה לפני כן, יהודה או משה רבנו? יהודה. משה בא משבט לוי. הרי היה ללוי את קיעת, את עמרם, את משה בא מעמרם. אבל שבט יהודה, תראה מה שקורה פה. יהודה אומר, אני גדול הדור. מה יכולים לדבר, מה יכולים להגיד, זה לא מעניין אותי. שיגידו מה שרוצים. שיחשבו מה שרוצים. אני עשיתי משהו? טוב או לא טוב? אני יודע שעשיתי משהו טוב. שיחשבו שזה לא טוב, זה לא מעניין אותי. אני אומר את האמת, אני לוקח אחריות על מה שעשיתי. אתם יודעים מה זה שבט יהודה? ולכן יהודה זכה למלכות רבותינו אומרים. וזה קשור למחירה. יהודה לוקח אותו בתוקף. אפילו שאני מסכים איתכם, אומר להם יהודה, אני מסכים איתכם שצריך להרוג אותו. מדבר אחד, בשום פנים ואופן לא אתן שזה יקרה. לחסות את דמו וכיסינו את דמו? מה בצע נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לחסות הדין, לחסות המשפט? עם זה אני לא מסכים בשום פנים ואופן. זה אני לא אתן לקרות. ולכן תראו, לקח אחריות. בין במעשה יוסף, בין במעשה תמר. וכך אנחנו נקרא, הנה סוף הפרשה, לקראת סוף הפרשה. ואם המרן אומר על זה, השולחן ערוך, אנוכי הערבנו מידי תבקשנו והביאותי אליך והצגתי לפניך, ואם לא וחטאתי לפניך כל הימים. יש שולחן ערוך, ביורד העשין למדלת, סעיף למד. מה שם הסוגיה שמרן מביא בבית יוסף? הרי יהודה הגמרא במכות כף א', עצמותיו היו מגולגלות 40 שנה. למה 40 שנה? אתם יודעים למה? עד משה רבנו שבא והתפלל עליו. למה? הוא לקח את בנימין? הוא החזיר אותו? אברהם, הוא החזיר אותו? יופי. אז מה הקשר? למה הוא צריך? אז הגמרא דנה, זה נדר על תנאי. הוא נדר נדר. אבל אם הוא נדר נדר וקיים אותו, טוב להתרחק מנדרים ושבועות, זה ודאי. הוא לקח, הוא קיבל עצמו נדר, הוא קיים את הנדר? שהוא לקח את בנימין, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. לא רק ואביא אותי ולך, אלא גם והצגתי לפניך. ואם לא, זה נדר על תנאי. אם אני לא אביא אותו, אבא, מה הוא אומר לו? וחטאתי לפניך, בעולם הזה או בעולם הבא? הוא לקח את בנימין? הוא החזיר אותו? כן. לא רק זה. כמו שהוא הבטיח, הוא הביא את בנימין, אמר לו, אבא, תכיר, זה בנימין, תראה יש לו ידיים, רגליים, הוא חי, מדבר, תראה הכל בסדר. כמו שהבטחתי, והצגתי, ואני מציג אותו, תציג, תכיר, אבא, זה בנימין. זאת אומרת, הוא החזיר אותו, למה הוא צריך לסבול 40 שנה?
הוא לא נכנס לגן עדן 40 שנה, גמרא אומרת. זה פליאה עצומה. יהודה. סבל 40 שנה. רוצה להיכנס לגן עדן עליון, אתם יודעים מה זה, י' בית שבטים? לא, קיבלת נדר על עצמך. אבל קיימתי את הנדר. קיימתי את הנדר או לא קיימתי? בפועל, במציאות, קיימתי. יש פה נדר על תנאי, אומר מרן. איזה נדר על תנאי? מה הסוגיה? תשמעו טוב. אדם, כמו נגיד שאנחנו מדברים פה לסוגיה, יש לנו יהודה. הוא לקח את בנימין, נכון? הוא ידע שהוא מחזיר אותו? לא. הוא לא היה לוקח את הנדר אם הוא לא ידע שהוא מחזיר אותו. אתם יודעים איך הם לקחו אותו למצרים? הם עשו עליו בונקר. הם סגרו אותו בעיגול השבטים, רבותינו אומרים. מי שהיה מסתכל מרחוק לכיוון שלו, יהודה היה הולך, אומר לו, מה, מי אתה? מה, תן לי תעודת זהות, אני רוצה לראות מי אתה, אולי אתה מרגל. מאיפה באת? תסתלק מפה מהר. עם חרב, בלי, לא משתמע לשתי פנים. למה? יהודה לקח עליו אחריות, השבטים ידעו, לקח עליו אחריות. זה לא פשוט, שלא יפגעו בבנימין. אבל יהודה ידע בוודאות שמה? שהוא מחזיר אותו. אז אם הוא ידע בוודאות שהוא מחזיר אותו, למה הוא סבל? על הנקודה הזאת הוא סבל 40 שנה. אז למה הוא סבל? אז מרן אומר, אם היה קורא לו, לא, בסדר, אם היה קורא לו משהו, יפה מאוד, אם היה קורא לו משהו, לדוגמה, היה מקבל ברק שמגיע אליו ישירות ומת. היה באריה טורף אותו. היה בור ונפל ומת. יהודה יכול לעצור את זה? לא יכול לעצור את זה. נכון? זאת אומרת, זה כאילו שהוא לא החזיר אותו מהשולחן ערוך. סוגיה במרן השולחן ערוך ביורי דעה. זאת אומרת, יש פה נדר על תנאי, זה כאילו, למרות שהוא החזיר אותו, זה כאילו שלא החזיר אותו. כי יש דברים שלא קשורים בו. והנדר קיים. וזה משה רבנו מתפלל עליו. יחי ראובן ואל ימות וזאת ליהודה. זאת אומרת, אתה רואה, למרות שיהודה לקח עליו אחריות, הוא עדיין, זה כאילו שלא השיב אותו. זה כאילו שהוא לא החזיר אותו. אבל השבט הזה, שבט יהודה, זה אחריות, זה לאורך כל הדרך. בגלל זה יהודה, מי יותר חזק יהודה, יותר תקיף מיהודה, לקחת עליו אחריות. אז אתה רואה שהשבט הזה לוקח אחריות, בגלל זה, בגלל האחריות הזאת, הוא זכה למלכות. אותו דבר אנחנו רואים, אנחנו נקרא, לא שבת הזאת, שבת הבאה, והיגש אליו יהודה. אז התורה כותבת בקצרה, והיגש אליו יהודה, רש"י כותב שדיבר איתו קשות. מכאן אתה למד שדיבר איתו קשות. איזה קשות הוא דיבר איתו? ואם איזה קשות דיבר איתו יהודה? הרי אין כזה דבר להגיע למלך מצרים. מי היה מגיע ליוסף? מישהו היה מסוגל להגיע אליו? וגם עד שקיבלת אישור להיכנס, כמה היית צריך לעבור בשביל להגיע לדבר עם יוסף? הוא עבר את כל זה והגיע. בסדר? נקצר, הוא הגיע. אתם יודעים שמגיע יהודה מול יוסף, מוזיז את מנשה, מתקרב ליוסף, אמר לו, ויגש אליו יהודה. יודעים מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, תשמע, זה עלילה, תן לי את בנימין. אומר לו יוסף, מה אתה מסוגל לעשות? הוא אומר לו, מה אני מסוגל לעשות? הוא לקח עליו נדר וגם שבועה. הוא אומר לו, אני נשבע בשם אבי, ומעולם לא נשבעתי לשווא. אומר לו יהודה, אתה רואה שיש לי חרב? הוא מוציא אותה, הוא אומר לי, יוסף שהוא ראשון, ואדונו פרעו, שהוא סך הכל, מה הגובה שלו? אמה. כמו בקבוק פפסי, זה הגובה שלו, היה עם זקן ארוך ודג. הזקן שלו היה ארוך ודג, דג של פרעו. מחשף גדול הוא היה. אמר לו, תדע, שהוא מתחיל בו ויסיים בפרעו אדונו, ולא ישקוט ולא ירגע ולא נוח, עד שאני מרחיב את כל מצרים, כולה תהיה מלאה בדם. אתה נותן לי אותו או לא? אתם יודעים מה אומר יוסף ליהודה? תדעו איזה יוסף, איזה גיבור היה. ושתדעו לכם שיהודה מדבר איתו, אנחנו מדברים על 4,000 גיבורים שמסתובבים מסביבו והשבטים. זה הגיבורים שלא צריכים לחרבות. אלה שומרי הראש של פרעו. ועוד שומרים שהם בדרגה שנייה שמקוטטים את השבטים, מסוסים וחרבות וכל עוד אלפים.
יותר מ-10,000 רק מקוטטים 10 אנשים. אני לא יודע אם פעולה של צה"ל יוצאת על 3 אנשים, 10,000 חיילים. אין לי מושג כזה. אין מושג. ייצאו 100 חיילים, 200, 300. תיקח, ושם כתוב קרוב ל-14,000, אליעזר, 14,000 חיילים. מה? בשביל 10 אנשים? 10 אנשים? 14,000 חיילים? זה מוגזם מאוד. זה כל אחד מודה. יהודה לא מתייחס לזה בכלל. זה לא מדבר אליו בכלל. אתם יודעים מה אומר לו יוסף? מה זה? איזה דברן אתה? אם היית יותר חרישות, היית מדבר עד הערב. יהודה רואה שזה הבן אדם הזה מדבר איתו ולא מפחד ממנו. אמר לו, תן לי את בנימין. זה הזהרה האחרונה. והוא אמר לו שהוא נשבע בשם אביו, והוא מחזיק את החרב. הוא אומר לו, אני מוציא אותה, אני לא מחזיר אותה, שתדע. יוסף עשה טוב, הזוהר כותב שהוא לא עשה טוב. כי אם יהודה היה מוציא את החרב, הוא היה הורג אותו, היה הורג את כל מצרים. לא היה משאיר אף אחד שם. הוא לא היה משאיר שם. הוא התפלל. מתפלל בכוונה מול יותר מ-10,000 שעומדים לידו עם חרבות. והוא מתפלל ותפילתו התקבלה. תן לי את יוסף. תן לי את בנימין, הוא אומר ליוסף. אתם יודעים מה אומר לו יוסף? לך תגיד לאביך, תרוף תורף בנימין, כמו שאמרת, תרוף תורף יוסף. וואו, וואו, וואו. אתם יודעים להגיד משפט כזה ליהודה? צועק עליו יוסף, אומר לו, תגיד לאביך, תרוף תורף בנימין, כמו שאמרת, תרוף תורף יוסף. אתם יודעים מה עושה יהודה? מתחיל לבכות. שכתוב בפסוק בתורה, ואיך האלה אל אבי והנער איננו איתי, הוא אמר את זה בבכי, בדמעות, רבותינו אומרים. התורה כותבת את זה, ואיך האלה אל אבי והנער איננו איתי, אבל הוא בכה שהוא אמר את זה, רבותינו אומרים. הוא לא רוצה את המלחמה הזאת, אין לו ברירה אבל. יוסף לא השאיר לו ברירה. יהודה פונה לשבטים, אומר להם, כל אחד לוקח עיר, אני לוקח את 3 הערים הכי גדולות. פונה אליו שמעון, אומר לו, יהודה, יהודה. שמעון אומר לו, יהודה, מצרים זה לא שכם. מה שאני ולוי עשינו דרשת בר מצווה בגיל 13, הרגנו שם 300 נשים וגברים. אתה מגיע פה לאימפריה הכי גדולה בעולם, זה מצרים. אומר יהודה, אין בעיה. יש לכם זמן, לכו תצאו את העיר שלא תיפגעו. כי אני הולך להרחיב את כל העיר. לבד. תחשוב בראש שלך, היום אדם מגיע, מה האימפריה הכי גדולה היום בעולם? ארצות הברית, רוסיה, סין, לא יודע מה, יפן. אדם מגיע לשם לבד ואומר למלך, תשמע, אם אתה לא משחרר פה איזה אסיר, אני מחריב את כל העיר. פוטין, לא ישים אותו בתותח וישלח אותו לים? בלי דיבורים, נכון? אבל הבן אדם הזה מדבר ברצינות, יהודה. ומלך מצרים יוסף יודע שהוא מדבר ברצינות. הוא יודע שזה לא משתמע לשתי פנים. הוא יודע שהוא לוקח סכנה, מחלוקת בגמרא, הוציאו כל איש מעליי. מה אתם חושבים שזה הצחוק? מחלוקת בגמרא, אם עשה טוב יוסף או לא עשה טוב. רשבי אומר לא עשה טוב, זה פליאה. לעמוד מול 10 אריות ועל צבאם יהודה בן יעקב, שהיה זועם, כעס של קדושה, והשם עמו, והלכה כמותו, לא יעזור לו. יוסף יודע שהוא מפסיד במערכה, והוא יודע את זה. אתם יודעים מה זה? יהודה אומר לאחים, צאו, לכו, תשאירו אותי פה לבד. אמרו, אחים, אנחנו לא משאירים אותך פה לבד. יהודה אומר לבנימין, אומר הרב, בילקוט מעם לא עז, גם אם אני אדע, תשמעו את לשונו, זה פליאה עצומה לא אוכלה. גם אם אני אדע שהקדוש ברוך הוא יגיד לי שהוא מחריב את עולמו ומחזירו לתוהו ובוהו, אני לא משאיר אותו פה. אתם קולטים מה זה? יהודה? גם אם אדע שהקדוש ברוך הוא יחריב את עולמו ויחזירו לתוהו ובוהו, אני לא משאיר אותו פה. אני עושה את הכל להחזיר אותו. תראה איזה אחריות. אמרתי משהו, אני מקיים אותו עד הסוף. זה לא סתם שיהודה אמר את זה. יהודה לקח אחריות על העולם הבא שלו. אדם אומר משהו, לקחת משהו, תעשה אחריות, תיקח אותו עד הסוף. לקחת אחריות על משהו, שזה טוב אתה לוקח אחריות, נכון? שזה לא טוב, למה להתחמק? אני עומד אחרי מה שאמרתי. ולשון הרע כנגד כולם, אתם יודעים כמה מחלוקות יש בגלל הלשון? בגלל דיבורים, כמה מחלוקות, רוב המחלוקות בעולם זה בגלל הדיבורים, אם לא כולם.
זה אומר כך, זה אומר כך. אמרת משהו? תעמוד במה שאמרת. אתה אמרת משהו, זה הגיע לשני? כן, אני אמרתי. אם אתה עומד. אם לא, אל תגיד. אם אתה לא לוקח אחריות, אל תגיד. כמובן בדברים המותרים, מה שמותר להגיד. אז אומרים חז"ל, תדע, שבט יהודה זכה למלכות. למה זכה למלכות? מילה אחת. יש לו אחריות. הוא עומד במה שהוא אומר. הוא אומר משהו, הוא עומד בו. הוא עומד מאחורי הדברים האלו. גם אם הדבר לא נראה טוב או לא נשמע טוב, הוא יעמוד אחרי הדבר. הוא טעה, הוא יגיד, טעיתי. זה שבט של מלכות. זה שבט של אחריות. בגלל זה יהודה זכה למלכות. זה לא פשוט. יהודה זכה למלכות, למה? שיצא ממנו משיח בן דוד. כי השבט הזה לוקח אחריות. אם הוא אומר משהו, הוא יוצא למלחמה, הוא עושה משהו, הוא לוקח אחריות, הוא עומד מאחורי זה. הוא לא מפיל את האחריות ואת הדברים על מישהו אחר. שטוב לו, אומר שמה הוא, זה אני. אבל שזה לא טוב, הוא מפיל את זה על מישהו אחר. לא. בין טוב, בין הפוך, הוא לוקח את האחריות. בגלל זה הוא זכה למלכות שבט יהודה. וזה מה שאומר יהודה ליוסף. תדע לך, אין אפשרות עולמית שבנימין יישאר פה. אין מציאות כזאת לעולם. למה אין מציאות עולמית? אתם יודעים למה? אתם יודעים מה אומרים חז"ל? מה החשבון? מה הבעיה? אז אנחנו רואים סוף הפרשה והיגש של אב יהודה. אם אתה אומר שבא בנימין ושם לו אותה בהמתחת, שם בהמתחת שם את הגביע, כן? בהמתחת בנימין. מנשה שם את זה, נכון? אז מה הוא אומר לו? כולנו עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר נמצא, הגביע בידו. זאת אומרת, כולם עבדים. אם אתה מסכים, מה קרה פסוק לאחר מכן? והיגש אליו יהודה מדבר אליו, תלמד שהוא דיבר איתו קשות. אז אם אתה אומר, כולנו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו, אז תהיה גם אתה עבד. אז למה שהוא לוקח את בנימין, יהודה פתאום גועש? מה היה פה? אתם יודעים מה היה פה? תשמעו את החשבון של יהודה, זה מבהיל. לא היה במחירה, זה דבר אחד. דבר שני שהוא עיקר, תשמעו טוב. יהודה אמר הפרשה הזאת שלנו, אנוכי ערבנו מידית ובקשנו והביאותי ולך והצגתי לפניך ואם לא וחטאתי לפניך כל הימים. אתם יודעים שהשבטים היו חשובים. באותו רגע שיוסף אומר לו, אתה משאיר פה את בנימין ואתם עלו לשלום אל אביכם, והיגש אליו יהודה, למה? יהודה מסביר ליוסף, אין מציאות עולמית שאני משאיר אותו פה. אני אשאר פה, הוא לא נשאר. הנה עוד אחריות. אני אשאר פה, אני יותר טוב ממנו. אני נשאר פה עבד, הוא עולה. הוא לא נשאר פה, אין מציאות כזאת. תראו, יהודה רוצה להישאר עבד במצרים, כמו שהוא אמר. הנה, תראה איזה אחריות, מוציא משהו מהפיו, עומד. הוא לא יכול להישאר פה. תבחר פה כל אחד מאיתנו. חוץ ממנו, הוא נשאר. הוא לא נשאר. למה? יודעים למה? בואו תשמעו איזה חשבון עשה יהודה. אנחנו אנשים חשובים, אומר יהודה. שאנחנו נגיע, אבא שלנו, יעקב הצדיק, יצא לקבל אותנו. הוא יצא לקבל אותנו. הוא יסתכל מרחוק. הנה ראובן, הנה שמעון, הנה לוי, הנה יהודה. איפה בנימין? לפני שנסביר לו איפה בנימין, אז מה הוא יגיד? לא הביאו את בנימין? בטח הוא מת. הצדיק הזה יעקב שהוציא מפיו, הנה הוא מת. מה קורה לבנימין במצרים? נופל ומת, ויהודה מנודה משתי עולמות. אין מציאות עולמית שאני משאיר אותו. אני לקחתי עליו אחריות, אין בעיה. אני סומך על האחים שלי, אני אשאר פה עבד. אותו אתה מביא אותו עכשיו, מחזיר אותו הביתה לאבא שלו. ואם לא, תדע שאת כל מצרים אני מחריב. אין מציאות עולמית. לכן הוא אמר לו, אפילו אם אני אדע אם הקדוש ברוך הוא יחריב את עולמו ויחזירו לתוהו ובוהו, אני לא משאיר אותו פה. למה? אחריות. בגלל זה השבט הזה זכה למלכות. למה? כי השבט הזה לוקח אחריות. הנה אותו דבר שעם ישראל יצא ממצרים שנים לאחר מכן. מי הראשון שקפץ לים? נחשון בן עמינדב לשבט? יהודה. אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, פרץ, חצרון, רם, עמינדב, נחשון. סלמון, בועז, עובד, ישי. אתה רואה אתם שבט, איזה שבט הוא? שבט יהודה. למה שבט יהודה? כי הוא לוקח אחריות. למה הוא קפץ ראשון? הנה אחריות. תדעו שהוא קפץ נחשון, השבטים ביזו אותו. איך אתה קופץ לים? מי תיר לך לקפוץ ראשון לים?
כל אחד מהשבטים רצה לקפוץ לקדש שמו יתברך. אתם יודעים מה הם עשו? יום עליכם. אתה יודע שהשבטים מה עשו באותו רגע? אתם יודעים שהם הפילו גורל? בוא נפיל גורל, נראה מי יקפוץ ראשון לים. הם באו להפיל גורל, מה עשה נחשון בזמן הזה? קופץ לים. השבטים אמרו לו, מה זה, מן התחת האישור לקפוץ ראשון? למה הנס נעשה על ידך? ויותר מכך, איזה שבט מקריב את הקורבן הראשון? מי הוא? איזה נשיא שבט? נחשון בן עמינדב לשבט יהודה, לא לשבט ראובן, לא לשמעון הלוי, יהודה. למה? אומר, משה רבנו שאל, ריבונו של עולם, מי יקריב את הקורבן הראשון בחנוכת הנשיאים, שאנחנו עושים קורבנות כל יום ויום? מי יקריב? אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תדע מי יקריב? זה שקידש שמי ראשון על הים. מי זה היה? נחשון, שבט יהודה, נחשון בן עמינדב. לכאורה זה קשה. למה זה קשה? מי לא עמד בניסיון וקפץ? נחשון. השבטים עמדו בניסיון שהם החזיקו את עצמם לא לקפוץ. בוא נפיל גורל. נחשון לא הצליח להחזיק את עצמו, הוא קפץ. אז זאת אומרת, הוא לא עמד בניסיון. השבטים אמרו לו, למה אתה קופץ ראשון לים? אנחנו רוצים לקפוץ, בוא נעשה גורל, והקדוש ברוך הוא יחליט מי קופץ. מה החלטת שאתה קופץ ראשון בלי לשאול, בלי להפיל גורל? לכאורה הוא לא עמד בניסיון, הוא קפץ ראשון. זה לא היה בהחלטת השבטים, השבטים לא הסכימו לזה. מפילים גורל מקופץ ראשון, מי בקדש שמו הראשון. אז למה הוא הקריב את הקורבן הראשון? לכאורה זה קשה. אם הוא לא עמד בניסיון, אז הוא לא היה צריך להקריב קורבן ראשון. בזה שהוא קפץ ראשון ולא שמע על השבטים, אתה רואה שהוא עשה נכון. איזה נכון היה פה? הוא לא עמד בניסיון. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, זה שקידש מי ראשון על הים, תדע, הוא יקריב את הקורבן הראשון. אבל הוא לא עמד בניסיון. אתם יודעים למה? רבותינו אומרים, תשמעו טוב מה אומרים רבותינו. כשהם הגיעו ועמדו, סגר עליהם את המדבר. באים המצרים מפה, מפה, אין להם לאן לברוח, רק הים נשאר לפניהם. נחשון קופץ לים, נכון? השבטים גם היו קופצים לים? ודאי. רק מה ההבדל בין נחשון לשאר השבטים אליעזר? מה ההבדל ביניהם? למה הוא מקדש שמו ראשון על הים? אתם יודעים למה? בסדר, אבל מפילים גורל, למה אתה ראשון? לא, אבל רצו להיכנס לפניו, ועצרו את עצמם, עצרו את עצמם על הים, לא קופצים, אוי ואבוי מי שיקפוץ. נחשון קופץ. אתם יודעים למה? כולם עמדו שמה, לאף אחד לא אכפת למות על קידוש השם. קופצים בשביל למות על קידוש השם. נחשון שמע שמפילים גורל בשביל למות על קידוש השם. אמר להם, מה אתם מדברים? מה, אתם מפילים גורל בשביל למות על קידוש השם? אני קופץ בשביל לחיות על קידוש השם. אני קופץ בשביל לחיות. אם הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לפה, זה בשביל לחיות, לא בשביל למות. למה הוציא אותנו? 10 מכות במצרים. בשביל שנמות, יעמיד אותנו במדבר? לא. קופצים בשביל לחיות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה כיוונת לאמת. לקפוץ בשביל לחיות על קידוש השם. וחי בהם, לא שימות בהם. וחי בהם, התורה אומרת, תחיה על פי התורה, על פי המצוות, אתה חי. אמר להם נחשון, קופצים בשביל לחיות על קידוש השם. בגלל זה הוא הקריב את הקורבן הראשון. הנה, תראה איזה אחריות. מה השבטים עשו לו על זה שהוא קפץ ראשון? זה אחריות של שבט יהודה. לכן לא תסו, לא יסו, תדעו לכם, שבט יהודה לא יסו ממנו עד יבוא שילה. המלכות לא תסור ממנו עד שיבוא מלך המשיח, ויבוא משבט יהודה. למה? כי זה שבט של אחריות. אדם נמצא בחיים שלו בהרבה מקומות שלפעמים הוא היה רוצה להיות בהם ולפעמים הוא לא היה רוצה להיות במציאות הזאת. והרבה פעמים נמצא לבן אדם שהוא נמצא במציאות והוא אומר לעצמו בפנים, הלוואי ולא הייתי פה. אמת או לא? לא, לא רוצה להיות פה. אבל השאלה איך ההסתכלות שלו. גם שהוא נמצא במציאות שלא נוח לו, שלא טוב לו, גם שהוא עשה טעות, אנחנו לא יודעים מה טוב, מה לא טוב, אבל הוא לוקח אחריות. סיפר לי איש עסקים במרכז הארץ, איש עסקים גדול, היה אצלי לפני כ3 שבועות, חודש לערך. תשמעו מה הוא מספר לי. הוא גם הגיע אליי לפני שנה ולפני שנתיים,
כי ירידה של עסקים שם זה לא ירידה של עסק, זה ירידה של עסקים, דובר בהרבה הרבה כסף. אמרתי לו, תיקח אחריות, אל תתעלם מהאנשים. והוא עשה את זה, הוא נכנס איתם לעסקאות, ותיכנס איתי שותף פה, והכניס את זה שותף פה. הנה, הקדוש ברוך הוא עילה אותו, מעלה אותו, מעלה אותו. הוא לא התעלם מהם, הוא לקח אחריות. אתה לוקח אחריות, אני אקח עליך אחריות, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אקח איתך אחריות, אני אעזור לך, אבל אל תתעלם מאנשים, מישהו נתן לך, קחת ממנו 100,000 שקל, למה אתה מתעלם? תגיד לו, אתה צודק, 100%, לא יכול עכשיו, מה אני אעשה? אבל אל תתעלם ממנו, אתה עושה יותר גרוע, בן אדם בצער עשה לך טובה. תיקח אחריות. כשאתה לוקח אחריות, אתה עומד בדיבור שלך, הקדוש ברוך הוא מקיים את הדיבור שלך. הקדוש ברוך הוא יעשה הכל מבחינתו בשביל שתצליח. דמה, כי אתה עומד בדיבור שלך. אמרת משהו, תעמוד בזה. אני אצלך בשעה 4. למה התכוון המשורר? איזה 4? ביולי או באוגוסט? איזה 4? כמה פעמים 4 עבר? איזה 4 התכוון? איפה אתה? הוא לא עונה לו. מתקשר אליו, לא זמין כל הזמן. למה? בן אדם עשה לך טובה. בן אדם עזר לך, אתה חייב לו כסף, למה אתה מתעלם? לא תתעלם. אתה חושב שאתה, נכון, לא נעים לך, אבל אתה צריך לקחת אחריות. אם הצלחת ועלית ועלית, אז הכל בסדר, אז אתה יכול לענות, אבל אם לא, אז לא. לא, זה לא עובד ככה. אדם שלוקח אחריות. לפעמים אנשים, אתם שומעים את זה, הוא לקח ממישהו הלוואה, הוא לא עונה לו, כי הוא לא יכול להחזיר. המציאות קיימת, לצערנו, במציאות הקשה היום בדור. אז הוא מתעלם. אתם חושבים שהבן אדם השני, הוא מתחזק יותר בשביל להפיל את זה שלקח ממנו. זה בדיוק הפוך, תדעו לכם. אם אתה עונה לו ואתה אומר לו, תשמע, לוקח אחריות, לא יכול עכשיו, תדע לך שזה הרבה יותר טוב. זה הרבה יותר טוב. מאשר להתעלם ממנו, אתה גם מכניס אותו לצער, וגם הוא מרגיש שככה לקחו לו, ככה עקצו אותו, ככה עשו לו. אתם יודעים איזה דברים יש היום, במה משתפים אותי לפעמים, באיזה עסקאות, איזה עקיצות. לא עקיצה של 100,000 שקל, 200,000 שקל, ולא מיליון ולא 10 מיליון. אתם לא מבינים איזה עקיצות. אדם חושב שהוא משקיע וקונה בית מלון, קונה זה, קונה זה, קונה זה, הכל סתם. איך תחפש את האנשים? הכל מוציאים לך אישורים, עורכי דין, עניינים, סתם הכל שקר אחד גדול. אני אומר לכם, אני ראיתי מציאות כזאת. אתם לא מבינים במה עושים אנשים היום. איזה עסקים בחול ובית מלון וזה, ועסקים בפה וכן, הכל שקר. זה אמת? אני חושב שהבן אדם הזה שלקח כל כך הרבה והגונם וכל כך מהבן אנשים הוא יצליח? אין כזה דבר. עשית משהו? תעמוד בדבר הזה. כשאתה עומד בדיבור שלך, הקדוש ברוך הוא יקים, שהכל נהיה בדברו, רבותינו אומרים. אדם מברך שהכל נהיה בדברו. אתה מקיים את הדיבור שלי? תדע, אני מקיים את הדיבור שלך. השרב של אותו אדם שעומד בדיבורו ולוקח אחריות על מה שעושה. זה לומדים פרשת השבוע. זה לומדים מהפרשיות האלו. עם שלושת הפרשיות האלו, במיוחד, אמא שקרה מעשה תמר והקים 3 חודשים, עם הפרשה הזאת שבעצם אנחנו רואים שיהודה לוקח אנוכי, ערבנו מיידי תבקשנו, מה בצע נהרוג את אחינו שבוע שעבר שקרנו, וכיסינו את דמו, אני לא מוכן לחסות את הדם שלו להעביר את המשפט ככה, בשום פנים ואופן לא. וגם מה שאנחנו רואים, נקרא את זה לא שבת הזאת, שבת ויגש אליו יהודה, תראה מה זה אחריות. כל מי שלוקח אחריות, ידע לו, יש לו שורש משבט יהודה, שורש המלכות. אחריות זה מלכות. מי שלוקח עצמו אחריות על הדברים שהוא עושה, תדע שהוא משבט יהודה. ולכן באה התורה ואומרת, תדע, יהודה סבל 40 שנה על מילה שהוא קיים אותה, והוא לקח אחריות על זה. עד שבא משה רבנו והתפלל עליו. אנחנו אומרים בתורה, יחי ראובן ואל ימות, וזאת ליהודה. מה הקשר? מה משה רבנו מתפלל? פרשה, פסוק מפורש בתורה. פסוק מפורש. הגמרא מכות כ"א דורשת. יחי ראובן ואל ימות. וזאת, בהמשך, ליהודה. מה אומר משה רבנו? אתם יודעים מה הוא אומר? תחשבו על זה, תגידו לי שבוע הבא. שיר אתכם במתח. יחי ראובן ואל ימות וזאת ליהודה. מה זה וזאת ליהודה? שתבינו, אנחנו שבוע הבא בלי נדבר על זאת, זאת חנוכה. מה זה זאת חנוכה? יחי ראובן ואל ימות, וזאת, זאת, מה זה זאת?
שנת תפחת, מה זה זאת? בזאת, הרי אנחנו אומרים את זה גם בהלל. מעת השם, היית זאת. צריכים לדעת, והיא נפלט בעינינו. זאת חנוכה, זה דבר גדול. בזאת יבוא הרוד אל הקודש. מה זה זאת? מה זה הדבר הזה? יחיר ובד ועל ימות, וזאת, זאת ליהודה. מה זה זאת? חנוכה, מה זה חנוכה? שנבין. זה כל זה קשור אחד לשני. אני רק אסיים בסיפור, כי הרב הגיע. מה זה דיבור? דיבור של בן אדם פשוט, לכאורה. אבל מה זה דיבור? שמעתם על צדוק מהפלאפל לפני שנים רבות? תימני שהם אוכל פלאפל. אדם צדיק. הרב אליהו היה רעב, ילד, בישיבת פורת יוסף. רוצה לאכול, עובר ליד הפלאפל, אתה מריח את הריח. אבל לא שבעים מהריח. נהיים יותר רעבים, קבלים. אם הריח בא תיאבון. עם נעליים קרועות. עובר ליד צדוק מהפלאפל, הוא רואה אותו, אומר לו, ילד בוא רגע. הוא ידע שהוא היה גדול הדור הבא, רב אליהו, הוא לא ידע צדוק. אבל זיכו אותו משמיים, מגלגלים זכות על ידי זכאי. אומר לו, ילד אתה רעב? הרב אליהו היה בשן. הוא לא צריך בשביל להגיד, תסתכל עליי ותראה לבד. נעליים קרועות, בגדים קרועים, זה לא... בגדים תפורים, אתה רואה, הוא היה עני, ידוע. שהוא היה עני. אמר לו, בוא רגע, קח פלאפל, תבוא כל יום. אתם יודעים איך הוא שמח? עברו כמה ימים, הבן אדם צריך לסגור ב-4-5 את הפלאפל, סוגר אותו שעה קודם. הוא אומר לו, לא תקרא לכל החברים שלך, שהרעבים שיבואו כל יום בשבילכם, אני משאיר מנות פלאפל. הוא הרזיק לו טובה עד סוף ימיו. הרב אליהו נהיה כבר גדול, ראשון לציון, כמו שאמר לו, הבבא סאלי לא לעשות שום דבר, כי משמיים הכריזו עליו. מי היה קונה? הצדוק הזה כבר נהיה זקן, כבר סגר את הפלאפל, איפה הוא? בבית, כבר זקן. הרב אליהו כל חג דופק בדלת, קונה לו 4 המינים הכי מהודרים שהוא בוחר, ומביא לו את זה הביתה. אני לא אשכח את מה שעשית לי. אמר לו רב אליהו, שנפטר צדוק הזה, מי שבא להספיד אותו זה הרב מרדכי אליהו שבכה שם. אמר, אתם לא יודעים, לא הבינו מה הקשר של צדוק לרב אליהו, הם לא בקשר, מה הקשר? אתם לא יודעים מה הקשר, אני אגיד לכם מה הקשר. שהייתי זקוק לדבר הזה, מי שהרים ועזר לי זה אותו צדוק הזה. תראה, הרב הרזיק לו טובה, מה זה הכרת הטוב? היה מגיע אליו בחגים מתנות. בארבעת המינים הוא היה בוחר הכי מהודרים שיש, בוחר תביאו לי, היו מביאים לו לשם, בוחר הכי מהודרים, קודם כל צדוק הרב היה אומר. מבינים מה זה הכרת הטוב? זה הכרת הטוב, זה אחריות, בגלל זה זוכים למלוכה. זכותו של הצדיק תגן בעדנו ונזכה לגאולת עולמי בקרוב של ממש, אמן ואמן.